גרירת משכנתה. גרירת משכנתה היא תהליך בנקאי שמאפשר לכם להעביר את המשכנתה מנכס לנכס, בגובה היתרה שנותר לשלם ובאותם תנאים ומסלולים. השיעבוד, שרשום לטובת הבנק להבטחת החזר ההלוואה, עובר מהדירה הקיימת לדירה החדשה. האם אתם מתכננים להחליף את מקום מגוריכם ומתלבטים אם לגרור את המשכנתה שלכם או לקחת משכנתה חדשה? אנו מסבירים את התהליך של גרירת משכנתה, מתי היא כדאית ואיך לבצע אותה. מתי כדאי לבצע גרירת משכנתה? גרירת משכנתה יכולה להיות פתרון יעיל במקרים רבים, אך חשוב לבחון היטב את כל ההיבטים לפני קבלת החלטה. שיפור דיור. אם אתם רוצים לשדרג את דירתכם הנוכחית לדירה גדולה יותר, מרווחת יותר או באזור אחר, גרירת המשכנתה הקיימת יכולה לחסוך לכם זמן, כסף וטרחה. במקום לקחת משכנתה חדשה עם תנאים חדשים, תוכלו להעביר את המשכנתה הקיימת עם הריביות והתנאים המוכרים לכם אל הדירה החדשה. רכישת נכס להשקעה. אם אתם מעוניינים לרכוש דירה להשקעה, גרירת המשכנתה יכולה לאפשר לכם להשתמש בהון העצמי שצברתם בדירה הנוכחית לצורך מימון רכישת הדירה החדשה. ייתכן שתצטרכו לקחת הלוואה נוספת קטנה יותר כדי להשלים את מימון הרכישה, אך גרירת המשכנתה תחסוך לכם את הצורך לקחת משכנתה חדשה לכל הסכום. מצב בו קשה למכור את הדירה הנוכחית. אם אתם מתקשים למכור את דירתכם הנוכחית, גרירת המשכנתה יכולה לאפשר לכם לרכוש דירה חדשה מבלי להזדקק למכור את הדירה הישנה תחילה. בדרך זו תוכלו להמשיך לגור בדירה הנוכחית עד למציאת קונה מתאים, תוך התחלת תשלום המשכנתה עבור הדירה החדשה.